מה זאת אומרת? אתה יודע מי הרוצח? הוא, הנה. מי אמר? אולי הוא לא רוצח, אולי אתה התבלבלת. אולי זה מישהו התחפש אליו והחליף את זה, מה אתה יודע? אם אתה בטוח, אתה אומר, אבל אני במועניך ראיתי אותו. אם אתה במועניך ראית אותו, זה אומר שאתה יכול להיות בטוח שאתה במועניך ראית אותו. ואתה לא יכול להיות בטוח שזה באמת ככה. אבל זה לא אומר, עכשיו אם אתה רואה מישהו רץ אליך עם סכין, אתה אומר, רגע, אולי הוא לא רץ אליי. זה נכון. אבל תברח כי אתה רואה אותו, לא כי הוא רץ, לא כי הוא בטוח רץ אליך. זה לא אומר, אל תברח כי אולי הוא לא רץ. זה אומר, תברח כי אתה רואה אותו, אבל אם אתה זוכר שאולי הוא באמת לא רץ, אתה גם לא באמת בורח. אתה גם בורח וגם לא בורח. אם אתה חושב, תראה, הוא רץ אחריי, רץ אחריי. אז אתה כל כולך בחווה שרץ אחריך, אתה כל כולך בחווה של הבורח. אם אתה אומר, אולי הוא לא רץ אחריי, אולי אני לא פה בכלל. אוקיי? אז אם אני לא פה אין שאלה, ואם הוא רץ אחריי, אז אני בורח. אז אתה בשתי חוויות, אתה גם בורח, כי הוא רץ, כי אני רואה שהוא רץ אחריי, וגם יכול להיות שהוא לא רץ אחריי, וגם יכול להיות שאני לא בורח. שיט, שניהם בו זמנית. הבנו את הכוונה? עכשיו, השאלה נשאלת היא, אז מה השאלה נשאלת? איך לדייק בכל דבר? עכשיו גם על הדבר הזה שאתה אומר, שזה הרבה אנשים אומרים לך, אני אמרתי לך את זה, שזה קטע שמערער לגמרי את הידיעה, נגיד כל דבר, זה מערער לגמרי את הקיום שלי, זה מה שלוקח לך את האדמה מתחת לרגליים, וזה הפחד משיגעון, אבל ככל שמצליחים לעשות את זה, זאת החוויה האלוהית בעצם של השלם. הנה, גם הסברתי איך, נגיד שאתה עובד, אז אם אתה בטוח שאתה עובד, אז אתה עובד. אם אתה אומר, תראה, אני לא יודע אם אני עובד, אולי אני עובד, אולי אני ישן בכלל. מה, אתה משוגע? כן, אולי אני משוגע, אולי אני משוגע ואני חושב שאני עובד ואני בכלל ישן. אז מה אתה עושה? לא יודע. אז מהצד שאתה לא יודע אם אתה עובד או ישן, אז אין שום שאלה, אז אתה באחדות. מהצד שאתה יודע שאתה עובד, אתה בנפרדות, אבל יש לך שני הצדדים. אבל אם אתה אומר, מה פתאום? מה זאת אומרת? אני לא יודע. אני עובד, מה, אני משמע, אני אגיד לך שאני לא יודע. אוקיי, אוקיי, אם אתה יודע שאתה עובד, תמשיך לעבוד. ולכן תתלונן, אז יש שאתה עובד. כדי להיות בדבר והיפוכו, אתה צריך להיות במקום של אני לא יודע כלום. אני גם לא יודע כלום, ואני גם יודע שזה שולחן. אני גם יודע שאין לי, ואני גם לא יודע אם יש לי או אין לי. זה הרעיון. עכשיו, תשימו לב, אני הבאתי את זה אפילו על החושים. חושים. למרות שזה לא הכי חזק. אפילו אם אתה רואה משהו בעיניים אתה רואה אותו. אם אתה בטוח שזה נכון, אז אתה עוד פעם משקר. אתה בקושי יכול להיות בטוח שאתה רואה אותו. אבל גם אם אתה בטוח שאתה רואה אותו, אז אתה בטוח שאתה עכשיו רואה אותו. אתה לא יכול להיות בטוח בשום דבר מעבר לזה. ברמה הלוגית התיאורה, ברמה השכלית, שכל פשוט. אם אני רואה מולי קיר, מסקנה, אני רואה מולי קיר. זהו. אין שום מסקנה נוספת שאפשר להסיק מכך. אני אגיד יותר מזה. בן אדם שרואה מולו קיר, הוא מסיק מזה מלא מסקנות. הוא מסיק שיש פה קיר, הוא מסיק שכולם רואים פה קיר, הוא מסיק שהיה פה קיר אתמול, הוא מסיק שיהיה פה קיר מחר, הוא מסיק שהוא ראה את הקיר הזה גם קודם, הוא מסיק שהוא מלא דברים. אבל זה לא נכון לוגית. מבחינת תיאורה, אם אני עכשיו רואה פה קיר, אז אני עכשיו רואה פה קיר. לא שום דבר מעבר לזה. שום דבר, אם אתה מוסיף טיפה יותר מהאמת, מה האמת? שאתה רואה קיר, אז אתה רואה קיר. לא שום דבר מעבר. שום דבר. זה כמו שאתה, זה כמו שאתה עושה הקש לא נכון. אם אין לי תשובה, אז כנראה שזאת התשובה. לא, אם אין לי תשובה, אז אין לי תשובה. זהו. אז מהר מאוד אני מגיעה גם להבנה שאולי אני בכלל גם לא רואה שיש פה קיר. נכון, לכן אמרתי, נכון, נכון, לכן אמרתי שגם זה שאתה רואה קיר, גם זה לא כל כך בטוח. אבל אם אתה כבר אומר, אם אתה לא מסוגל להבין את זה, קודם כל אתה מבין שכשאתה רואה קיר, זה אומר שעכשיו אתה רואה קיר, אולי לפני רגע לא ראית אותו. אז תראו, את לא ראיתי אותו. אבל אני זוכר, אבל אני זוכר שראיתי אותו. מה זה זוכר? זוכר פירושו, עכשיו חווה משהו. מה זה זוכר? זוכר פירושו, עכשיו אני חושב שאתמול קרה. אז תגיד, עכשיו אני חושב לעצמך. דוגמה, נגיד אומרים לך, עבדת אתמול?
אתה אומר, כן, מה זאת אומרת? הייתי אתמול בעבודה. אבל לעצמך תזכור שאתה לא אומר מה היה אתמול, אתה אומר מה אתה חושב עכשיו שהיה אתמול. שואלים לך דוגמה. תגיד לי, הוא היה פה? תגיד, אומרים לך על הלקוח, אז הוא הגיע לפה היום? אתה אומר, כן, הוא היה פה. עכשיו, אם אתה חושב שהוא היה פה, זה לא מדויק. כאילו, שאתה עונה, הוא היה פה, תגיד הוא היה פה, אבל תזכור שאתה לא יודע אם הוא היה פה, לא. אתה עונה לפי מה שאתה יודע עכשיו, כאילו. לפי מה שעכשיו אני מבין, לא יודע מה משתילי, לפי מה שעכשיו... לא, אני אומרת את זה להם חושב. כן, כן, תשוב. תבדוק, מה כרגע יש לי בממורי שלי כרגע? כרגע זכור לי שהוא היה פה, אבל יכול להיות שהוא לא היה פה. אבל אני עונה לפי מה שיש לי כרגע. אבל זה לא אומר שהוא היה פה. זה אומר שכרגע אני חושב שהוא היה פה. עולם של סיבת תוצאה, ומצד שני מבינים שזה כל רגע הוא חדש. יש לזה משהו שמאוד לדעתי מחבר לרגע. נכון. מאוד מחבר אותך. מאוד מחבר אותך למשהו שמחוץ לרגע אפילו. כאילו מחבר אותך לרגע עד לנקודה כשאתה משהו. עכשיו בוא נחדד את זה יותר מזה. כאילו עד שאתה, כאילו אתה פחות בטוח בדברים מסביב, עד שאתה בטוח בדבר הכי שזה הקיום, אז אתה גם לא בטוח בקיום, גם לא בטוח בכלום. עכשיו בוא נסביר את זה, עוד יותר בוא נקצין את זה. אמרנו, במה בן אדם יותר בטוח? במה שהיה לפני 5 דקות, או במה שהוא רואה עכשיו בחושים? מה שהוא רואה עכשיו. מה שהוא רואה עכשיו. אם היה פה לפני 5 דקות הלקוח, אולי אני מתבלבל, אבל עכשיו יש פה קיר, אני בטוח. באונליין. אז אמרנו, תזכור. קודם כל, הדבר הקל ביותר, זה שזה לדוגמה מה שאני בא לומר, שהרבה יותר קל להבין שמה שאתה חושב עכשיו לגבי אתמול זה רק זיכרון, מאשר להטיל ספק בחושים, כי החושים זה עכשיו. אבל בואו נעלה את הרף. בואו נגיד שבן אדם גם מטיל ספק בחושים. יש דבר שבן אדם בטוח בו יותר מהחושים. מה? בשכל. כאילו דוגמה, נגיד, אתה רואה פאטה מורגנה, אתה הולך במדבר, אתה רואה מולך משהו, עצים. כן, עכשיו, בשכל אתה מבין שאין. בעין אתה רואה שיש. עוד דוגמה אחרת, שיש את זה באתר. אף על פי שזה יכול להיות גם הפוך. אני לפעמים היה לי חברות שראיתי, ואמרתי לי גם אני משתגע, כאילו, הטלתי ספק בשכל. לא, אתה לא הבנת. אני אסביר את זה מכיוון אחר, עזוב, שכח. דוגמה, בן אדם עומד מול רכב, עומד. למה? תשאיר את זה. אני רוצה את הדוגמה אחרת, בן אדם עומד מול רכב. באתר יש רובריקה למעלה שנקראת מציאות אחרת. אה? הנה, הוא אפילו נכנס לזה, ראיתם? הוא זוכר שהוא נכנס לזה, הוא חושב שהוא נכנס לזה. יפה. עכשיו, שם מדובר על הנושא של הראייה. אז דוגמה, נגיד בן אדם עומד מול רכב. עכשיו הוא משפשף את העין, הוא רואה שני רכבים. עכשיו, הוא חושב שיש שני רכבים? הוא מבין? לא, הוא מבין. אבל למרות שהוא רואה, הנה אני רואה שניים, רואה. לא, אבל אני מבין שמה שאני רואה זה אחד. זאת אומרת, השכל, עכשיו אתה מבין שלא יכול להיות שיש בשניים. זאת אומרת שהשכל יותר חזק מהחושים. עכשיו, הדבר הכי חזק זה לא החושים. הדבר הכי חזק לבן אדם שהוא בטוח בו זה לא מה הוא רואה. זה מה הוא חוש... מה הוא מבין. עכשיו, מה הדבר שבן אדם מבין אותו הכי הרבה? שמה שיש פה ולא נמצא שם, לא יכול להיות שהוא נמצא שם ולא נמצא פה. זה אין אפשרות. כאילו, כאילו אתה אומר, אם זה נמצא שם ולא נמצא פה, אז לא יכול להיות שזה נמצא פה ולא נמצא שם. כאילו, זה אתה בטוח שאתה לא יכול להגיד אני מדמיין. כאילו, קיר, אתה יכול להגיד, תראה, אולי אין קיר, אולי אני רק רואה קיר, אתה יכול כאילו לדמיין, אתה מוחק אותו, אתה מסתכל על הקיר, אתה אומר, אולי אני מדמיין את הקיר, אז איך אתה מדמיין את ההיפוך? אתה בסדר, אבל מוחק את הקיר, אתה אומר, הנה, אין קיר, אולי אין קיר, ואני מדמיין קיר. אתה כאילו יכול לחשוב על ההיפוך של האמת שלך. אם נגיד זה יותר חזק, ואני מבין שאני רואה. חברים, אני מחדד עכשיו נושא אחר. לא, כי מה שאתה רואה זה מה שאתה מבין. אני מחדד. כי אם אתה לא מבין מה אתה רואה, אז אתה לא רואה. אני מאמין שאני רואה את זה. מרגש. להבין. עכשיו בוא נתקדם. אני מחדד נושא אחר. כדי להטיל ספק במשהו, אתה צריך להיות מסוגל לחשוב על ההפך שלו. זה הגיוני. עכשיו, קיר, אתה יכול להגיד, אולי אני לא רואה את הקיר. כי אתה יכול לדמיין את ההפך שלו. נגיד שאומרים לך, הוא היה פה היום, אתה אומר, אולי הוא לא היה פה היום, כי אתה יכול לדמיין שהוא לא היה פה היום. אבל כשאני אומר לך, אולי מה ששם, נמצא רק שם, וגם נמצא רק פה בו זמנית, זה אתה לא יכול לדמיין. לא מסיע,
הדלת נמצאת גם כאן וגם כאן. זה לא פעם גם את יכולה לדמיין שהדלת נמצאת גם פה וגם פה, את לא יכולה לדמיין שהדלת נמצאת, כי זה חושים. את אומרת, אולי יש פה דלת וגם פה דלת. אז שתי דלתות. דוגמה, את רואה פה דלת? כן, את רואה פה את אותו דלת ששם? לא. לא, יפה, את יכולה לדמיין, יפה. את יכולה לדמיין שפה יש עוד דלת. אבל את יכולה לדמיין שהדלת ששם, אותה הדלת ששם, נמצאת רק פה. לא שגם פה יש לו דלת. את רואה את הדלת ששם? לא, אבל זה גרם את זה, את יכולה לדמיין. בסדר, אני אדמיין, אין בעיה, אני אדמיין שזה פה. גם אפשר. לא, את יכולה לדמיין שהיא רק שם, ושהיא רק פה, באותו רגע. לא, אותו אחד. את רואה את הדלת הזאת, אותה תפה נמצאת, היא רק שם ורק פה ורק פה ורק פה. זה אין אפשרות, כאילו, זה אין אפשרות יפה. עכשיו, אני אומר שגם בזה צריך להטיל ספק, שגם שאתה רואה את הדלת, לא יודע, אולי זה רק פה ורק פה בו זמנית. כאילו, לא, כשאתה מגיע למצב שאתה לא יודע כלום בכלל. לא יודע כלום, אפילו, לא יודע שום דבר בשום נושא. מבין? אני מסביר לך מה זה נקרא, לא יודעת כלום. אני הבנתי שאתה מזהיר. יש מצב שאתה לא יודע שום דבר, אתה אומר, תראה, אולי אפילו הדבר שאני הכי בטוח בו, אולי גם הוא לא נכון. אולי אפילו כל השכל שלי, כל מה שאני חושב, הכל מכל, בכל, מכל, בכל. אולי אני לא עולה, אבל בכלל קמתי לעבוד, אולי אני יושב, אני לא יודעת כלום. לא, זה עוד דברים קלים. זה לחשוב את זה, זה דברים קלים. למה אני בכלל לא יושב פה? למה זה דברים, למה משהו מה זה דברים קלים? כי זה לא היפוכים. זה לא היפוכים. תראה, אולי אני עכשיו בים. אוקיי, זה היפוך. זה לא גם וגם. זה לא גם וגם. אבל אולי אני רק שם.